שבוע טוב ומבורך, שלום לכם צופי ערוץ 20. אנחנו עם תוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי. החזרה לשגרה היא כבר חלק בלתי נפרד מאיתנו. על אף החששות מגל שני, החיים חוזרים למסלולם ברוב התחומים. אבל עם זאת אסור לנו לשכוח, אלפים רבים של בני אדם עדיין נמצאים בבידוד, מתוכם אלפי תלמידים. ובתקופה הזו יש עדיין מעט אנשים, לא מעט אנשים, שזקוקים לעזרה ולסיוע. אנחנו הפעם בתוכנית שלנו נדבר עם אותם אנשים, אותם מתנדבים, שהם לא ארגונים גדולים, לא אנשים של יוזמות אולי כל כך מפוארות, אבל אנשים שבעצם הם עצמם עושים את ההתנדבות. אנשים שהחליטו לעשות מעשה ולעזור למבודדים, לחלשים, ולאלה הזקוקים לעזרה. עמנו באולפן השבוע הזה, רחלי מושקוביץ, שלום לך, שבוע טוב. רחל ליכט, שלום. שבוע טוב. שלום לך, הרב דניאל כלב. שלום וברכה. ויוסף בורצ'רינסקי. בורצ'רינסקי, כן. שלום שבוע לך, טוב. שבוע טוב ומברך. שבוע טוב. כולם מתנדבים, מתנדבים שעושים חיל. הם בעצמם הולכים ומחפשים את הדרך שלהם להביא אור לעם היהודי. אנחנו נדבר עם כולכם כאן בתוכנית שלנו. תחילה אני רוצה לפנות אלייך, רחלי מושקוביץ. את יזמת יוזמה, אפשר לומר, מיוחדת מאוד. הבנת שאנשים רבים נמצאים בבידוד. החלט בעצם לגרום להם לתקשר גם עם העולם, גם בתקופה הזו. מה בעצם עשית? בשגרה, עד פרוץ הקורונה, בעצם בעיסוק בחיי המרכזי, זה תיאטרון. תיאטרון לחישה, אותו אני מנהלת. וכשפרצה הקורונה לחיינו, הכל נעצר בבת אחת. התיאטרון, קפה, בית הספר למשחק, כל הפעילות שלנו בעצם נכנסה להולד, ואני בתוכה. וכשחשבתי איך אני לכאורה מרגישה את תחושת הקיפאון הזאת, איך חווים אותה אנשים שזה אצלם מועצם פי כמה, כי הם גם אולי ללא ילדים קטנים בבית, הנכדים לא יכולים להגיע לביקור, אנשים שחצו כבר את גיל 60 ואילך, שהם בבידוד עוד יותר משמעותי עקב הגיל והסיכון שבא בעקבותיו. ואז מתוך ישבתי ככה, מתוך שירים שכתבתי, ניסיתי ככה להחזיק את היצירה באיזשהו אופן עם עצמי, ואז אמרתי, וואו, מילים הם מחיות, אפשר לכתוב שיר וכמה הוא ממלא באדרנלין חדש. אולי אפשר יהיה לתווך את הדברים האלה, ואז בעצם כך נולד הרעיון, לפנות לאנשים גילי 60 ומעלה, אלה שבעצם סגורים בבית, להציע להם בואו ליצור, בואו ליצור, להרגיש את פעפוע החיים הזה בפנים מחדש. כך פניתי לאגף לתרבות יהודית במשרד החינוך, כבר לא במשרד החינוך, זה עבר משרד אחר, ולמד בראשו הרב יתיאל בר לוי ולכל הצוות. לשמחתי, ואני מודה להם מאוד, הם באמת אימצו את זה בחום, כל הצוות התגייס, קיבל, כל המיזם בעצם קיבל פנים מעשיות, קיבל צורה, ופשוט הם תרגמו אותו לידי מעשה. ברוך השם, זכינו לגייס צוות של שופטים, אנשים באמת מהשורה הראשונה בתרבות הישראלית. בעצם רק נאמר, מדובר באנשים שפשוט מאוד, אתם פניתם אליהם וביקשתם לכתוב חיבורים או סיפורים או שירים בעיקר בתקופת הקורונה. שתוצאנו. אנשים שנמצאים בבידוד, כלומר אין לכם מה לעשות הרבה, אז בואו בבקשה תכתבו לנו שירים. הוצאנו קול קורא, קול קורא פתוח, אמרנו כל מי שרק רוצה. משה, כמה כאלה הגיעו? כמה? למעלה מ-250, ועדיין ההגשה עוד לא ננעלה, כן, זאת אומרת, ההגשה ממש ננעלה ערב שבת, כן? כן. למעלה מ-250, אפילו הספקתי לעקוב ביום יומיים האחרונים, שטף היצירות והסיפורים האישיים שהגיעו בעקבותיהם, זאת אומרת, האנשים, לא דווקא אומנים, לא אנשים שזה המקצוע שלהם, אנשים פשוט פתחו את המכחול, את הצבעים, את הדפים, ישבו וכתבו סיפורים, שירים, ואת הסיפור האישי שלהם שמתלווה לזה, יצא לי להתקשר לכמה מהאנשים האלו. היה מרגש. אני מבין שהגיעו גם דברים מאוד מרשימים, כלומר ציורים מרשימים. מאוד, יצירות. חיבורים מרשימים. היה מפליא גם לראות את הגילאים. בן אדם בן 95, יושב ומגיש ציור שמספר את כל הבדידות שלו בתוך ליל הסדר. זה עד דמעות, עד דמעות. אנשים שבטלפון מספרים את כל התחושה שמה התחרות עשתה להם פתאום, משהו לצפות לו, משהו שמעסיק אותך, משהו שאתה יושב ועמל בשבילו. זה היה מרגש מאוד. וכל החיבורים האלה והיצירות האלה הולכות בעצם לוועדה של שופטים? כן. שהם בעצם אמורים להחליט מה? ועדת השופטים, יש ועדה נפרדת לכל אחד מהתחומים, לסיפור הקצר, לשירה ולציורים. ועדת שופטים תקבל את כל היצירות, ומדובר באמת בלא מעט יצירות, וכמובן הם בחרו, המגמה היא בסוף לערוך טקס מאוד מכובד, מאוד
משמעותי, שאליו יוזמנו לא רק הזוכים עצמם, אלא כל מי ששלח יצירה לתחרות. אנחנו בעצם רוצים לאסוף את כל אותם אנשים שישבו והביאו את היצירה שלהם לתוך התחרות, להגיד להם, בואו, בואו, גם אתם חלק, לא רק בשביל הזכייה במי שזכה. כן. הייתם פה חלק מיצירת קורונה, שלא תימחה כל כך מהר. ואי אפשר שלא לשאול, בתקופה הזאת שאנשים נמצאים בבידוד, המצב קצת דיכאוני, יש סגר בחלק מהתקופה, יש איזשהו אלמנטים מיוחדים של יצירות? כלומר, היצירות הן נראות כאלה, משקפות את מה, את מה שעבר עלינו, שאנשים מרגישים את הלבלוב והפריחה גם מתוך החדר הסגור? היה מאוד מעניין לראות את הגם וגם, מאוד. זה הפריזמה של היוצר. אנחנו פתחנו את כל הנושאים, זאת אומרת, אמרנו, אפשר באמת להתייחס לקורונה, שאי אפשר להתעלם ממנה, היא פה, והיא מכתיבה אותנו כרגע. בכלל, ללוח השנה, כל חגי יער, זה חגים מאוד משמעותיים לחגוג אותם ברוב עם. יום העצמאות, זה ימים מאוד משמעותיים, וכולם חגגו אותם לבד, ובפרט האנשים האלו, אנחנו קוראים להם, בעצם האזרחים הוותיקים שלנו, חגגו אותם לבד את הימים האלה. גם זה יצאנו להם גם, לתת ביטוי גם לזה. ובכלל, ללוח השנה היהודי, היצירות מאוד מגוונות. אפשר ממש יצירות לראות את האלה שמבטאות את הבדידות, את הקושי, את אלה שמדברות על האופטימיות, את אלה שאנחנו מאמינים שזה ייגמר, ויהיה לנו עולם חדש ובריא יותר שיצמח. יש יצירות מרגשות שמדברות בכלל על המשמעות, לא רק הלאומית, אלא גם העולמית. איך העולם בעצם מתכנס ומתוכו יוצא לצמיחה חדשה. ויש כאלו שדיברו באמת על חגי יער, באמת יצירות מאוד מאוד מגוונות. מגוון גדול של יצירות. כן. יפה מאוד, רחלי מושקוביץ, יוזמה באמת ברוכה, יוזמה אישית שהפכה להיות משהו כללי וגדול. הרעיון אישי, אבל היוזמה היא בהחלט בשיתוף מאוד מבורך עם האגף לתרבות, של האגף לתרבות יהודית, הרב איתיאל בר לוי, בהחלט. אנחנו יודעים שגם קיבלתם פרס חשוב על התיאטרון לחישה. התיאטרון שלכם, ומן הסתם גם היוזמה הזאת, מן הסתם, תזכה להכרה חשובה. תודה, תודה רבה. שלום איתנו יוסי וורצ'רינסקי, כמו שאמרנו, ואתה מביא שמחה לאנשים ש... אם נאמר, דיברנו על הבידוד בבית, אז אתה מביא שמחה לאנשים שנמצאים בבתי החולים. נכון, אני מייצג קבוצה, נגיד ככה, אני מייצג קבוצה של כמה מאות מתנדבים, שכבר לאורך, נגיד ככה, אנחנו 6 שנים כבר מתנדבים בבתי חולים בהדסה עין כרם, ובמסגרת ההתנדבות שלנו אנחנו מגיעים עכשיו... אחד לשבוע, אנחנו מגיעים להדסה ונכנסים, מגיעים לכל חולה וחולה ברמה הכי אישית, ברמה הכי פרטנית, ומנסים לתת לו את הנגיעה ולהוציא את הקושי ואת הכאב שיש לו מהמחלה עצמה. ואנחנו נפגשים לאורך כל התקופה, לאורך כל השנים, נגיד את זה ככה, עם סיפורים שהם כאילו מדהימים, כן? מדהימים, סיפורים שהם מרגשים, סיפורים שהם מאוד מאוד... אנחנו לא מאמינים שאנחנו נפגשים, כי בתור מתנדבים שאנחנו מגיעים לשם, ואנחנו תמיד מגיעים, אנחנו אנשים רגילים, אנחנו עוזבים את החיים שלנו הפרטיים, ואנחנו יוצאים מהשגרה, ואומרים, די, אנחנו עכשיו יוצאים מהחיים הפרטיים שלנו, אנחנו הולכים עכשיו לתת משהו לאנשים אחרים. והיציאה הזאת היא הרבה פעמים היא מאוד קשה, כאילו, היא מאוד קשה, כי אתה גם לא מבין את הקושי של מישהו אחר שנמצא במקום האחר. אתה גם לא נכנס, זאת אומרת, יש אנשים ברגע הזה, שהם באמת נמצאים בשלבים שהם לא יודעים איך להתמודד עם החיים שלהם. ואז אנחנו מגיעים למקום הזה. אנחנו יודעים שבתקופה האחרונה, אתם עושים את זה לאורך כל השנה. לאורך כל השנים אנחנו עושים את זה. ניגונים של שמחה, מביאים שמחה לאנשים, אבל עכשיו קורונה. אי אפשר להיכנס, אנשים בבידוד, אנחנו יודעים שגם בני משפחה לא יכולים להיכנס פנימה. זה בכלל רלוונטי לשמח אנשים במצבים כאלה? יפה, אז שאלה, זה באמת שאלה מצוינת הדבר הזה, כי אנחנו, אני אגיד את זה איך הגענו לקורונה. כי השיא שלנו, השיא של העשייה שלנו, זה שתי פעימות, זה חנוכה ופורים. ושאנחנו הגענו לקורונה, אנחנו הגענו, היינו, בדרך כלל אנחנו הגיעים לקורונה, מגיעים בסביבות 100 מתנדבים, עושים קריאת מגילה, עושים חלוקה של משלוחי מנות, היה לנו תרומה של כמה מאות משלוחי מנות שתכננו לחלק את זה לחולים עצמם. ואנחנו מגיעים, היינו בעל קורא, הכל היה מסודר, הכל היה, היינו במקום, כבר באנו לעשות את הכל, ויום לפני מגיעים, מקבלים תשובה מהחיית של המתנדבים בהדסה, שאי אפשר להיכנס להדסה.
ואנחנו, את האמת, לא ידענו מה לעשות. רוב הפעילות שלכם זה בהדסה עין כרם בירושלים. כן, בהדסה עין כרם בירושלים, אנחנו לא ידענו מה לעשות, איך להתמודד, ובאמת ניסינו מכל הכיוונים, ובסוף נשארנו בחוץ. זה המדיניות של הבית חולים. המדיניות של הבית חולים הרשמית היא עד היום. לא נכנסים לבית חולים מתנדבים, אלא אם כן בתנאים מאוד מאוד מוגבלים. אז ניסינו לחשוב על צרכים יצירתיות, אולי להשתמש בזום. לחשוב על מחוץ לקופסה, איך להשתמש בטכנולוגיה, איך לעשות איזה משהו שאפשר לעקוף את הסיטואציה, כי יש אנשים שהם באמת בודדים ונמצאים במצב לא קל. וזה לא פשוט. זה לא פשוט בכלל להגיע לבן אדם שהוא בקושי שלו ולהגיד לו, תפתח עכשיו אפליקציה, תפתח איזה משהו, ננסה, ננגן לך, כי המגע הבין אישי כאן זה הדבר המשמעותי כאן. הקשר הבין אישי. היכולת לדבר עם בן אדם עכשיו ולשמוע את הקושי שלו. וכשאנחנו מגיעים, אנחנו מנגנים לאנשים, והנגינה היא משהו מאוד משמעותי. מאוד משמעותי. אני יכול להביא, אנחנו נפגשים בכמה סיפורים. אז רגע, מה עשיתם? מה עשינו? מה בסוף החלטתם לעשות? בתקופה הזאת היינו באולד. היינו באולד משהו. לא הצלחתם להגיע... זה מדיניות של הבית חולים. אנחנו ניסינו... חדרים המבודדים, או מחוץ להם כמובן. היינו נכנסים לקורונה, היינו חפשים מישהו שנדבק, והוא נכנס לקורונה, אולי לאלו של הקורונה. להם מותר להיכנס לבית חולים. אבל... שמעתם מה המצב, באמת מה המצבם הנפשי אולי, האישי של האנשים ש... אז זה, אני יודע שבמצב, בתקופה הזאת, זה היה לא פשוט, ממש לא פשוט. כי אנשים שגם ככה בודדים, ואנחנו שמענו סיפורים בחדשות של אנשים שהם היו במצבים שהם בודדים, אסונות למיניהם, כל מיני אסונות שאנשים הגיעו למצבי קיצון, ולצערי ולצערנו, אנחנו לא יכולנו לתת להם יד, לא יכולנו לעזור. לא יכולנו להגיע אליהם. אנחנו באמת היינו במצב לא נעים, נגיד. עכשיו חוזרים קצת לשגרה? אז עכשיו אנחנו בדקנו, דווקא בדקנו השבוע מול האחראית של כל ההתנדבויות שבהדסה, ועדיין הם נמצאים במצב של סוג של מצב ביניים כזה, עדיין דורשים חיסונים, דורשים כל מיני דברים שאנחנו מחכים עדיין, אנחנו מחכים לראות מה קורה. ואחרי שנראה שהכל יתבהר, אנחנו נתחיל בכל הכוח ונחזור בעזרת השם. כמה מתנדבים, יוסי, יש בכל הפרויקט הזה? יש לנו מעגלים, קודם כל חפשו אותנו בפייסבוק, ניגונים של שמחה, כל מי שרוצה להצטרף, זה פתוח לכולם, זה כל אחד שרוצה לבוא לתת. ואני, עוד נקודה שאני יכול לומר, שבאמת כל מי שמגיע להתנדבות, הוא מרגיש את הנתינה שהוא, לפעמים אנחנו מקבלים יותר מה שאנחנו נותנים. נגיד ככה, אנחנו נכנסים עם כוחות טיפה אחרי יום קשה, ואז אנחנו יוצאים בהיי מהבית חולים. וזה כולם אומרים, כולם יוצאים בתחושה הזאת. כולם אומרים, וואו, איזה כיף שהגענו, איזה כיף שעשינו עשייה מאוד משמעותית, איזה כיף שעזרנו לאנשים. והחבר'ה שמצטרפים אליך זה חבר'ה צעירים, שבעצם, רובם צעירים מן הסתם, שבעצם כולם יש להם כלי נגינה, או שאפשר גם להגיע ככה... לא, ממש לא. אני באופן אישי, אני לא מנגן, אני יותר מארגן את האירוע, את כל האופרציה, נגיד ככה. ואנחנו ממש לא שמים רק דגש על הניגונים. אנחנו אומרים לאנשים, תבואו, תדברו עם האנשים. תהיו איתם, תהיו חצי, חברים, תשמעו את הקושי שלהם, וזה מצד אחד מנגנים, מצד שני יושבים ומדברים איתם. זה מחבר בעצם את כולם, ואנחנו מקווים שגם בתקופה הקרובה כבר ממש תוכלו להמשיך ולעשות את מה שאתם עושים כל כך טוב ומשמחים אנשים. מאוד מקווים, מאוד מאוד מקווים שזה... והבאת לכאן שניים מהמתנדבים שלכם. יאיר ושניים המובחרים, כולם מובחרים, כן. יאיר וחני. יאיר וחני. יאיר כהן וחני ג'ייקובס. כן. אתם מנגנים על גיטרה וכינור. ואתם מסמכים בכל שבוע אנשים בבתי החולים, בפרט בבית חולים הדסה עין כרם, מחכים לחזור כבר ולשמח, אז לפחות, איך אומרים, נטעם קצת מאיך שאתם עושים את זה. נכנסים לחדר, ואז שואלים אותם, אתם רוצים שננגן? והם עונים בכזה חצי עין, בסדר, בסדר. ואז אנחנו בכל הכוח. יחד לב ולב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לב ולב נפתח בתקווה לאהבה. אמרו הכל אפשר, זה לא מאוחר. השחר
השחר כבר עלה, זמן לאהבה. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר. זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. איי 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 איי, אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא מלך ואני עבדו. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, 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 עם ישראל חי. מדהים. תודה רבה, תודה רבה לכם, תודה לך יוסי וורצ'רינסקי, ליאל כהן, חני ג'קובס, מקסים. אנחנו כבר, איך אומרים, נשמע אתכם גם בהמשך, עוד קצת, תסמכו אותנו עוד קצת, ואני מקווה שגם נוכל... ונחזור לשגרה בעזרת השם בקרוב. כן, שתוכלו לחזור לשגרה בקרוב. כולנו, כולנו נחזור לשגרה. כן, כמה שאפשר. שלום דניאל כלב. שלום וברכה, שבוע טוב. שבוע טוב וברך. גם צריך לומר מתנדב. כן. אני חייב לומר שתמיד אחרי מוזיקה, זה אחרת לגמרי. פתח פה צ'קות, חבל. נותן לך כוחות. אז פעילות התנדבותית חשובה, בעיקר בקרב סטודנטים, צריך לומר. קמפוס, אוניברסיטה העברית, קמפוס גבעת רם. אבל בכלל, התנדבויות בקהילה. ספר לנו קצת ככה, איך מרימים מפעל כזה, שבעצם מתחיל מאיש אחד והולך ומתרחב. האמת שכמו שכולם פה דיברו, הרעיון הזה הגיע גם מהשטח, ממש מהשטח. הקורונה התחילה בפורים, כמו שהוא אמר, אבל היא התעצמה מיום ליום, וגם ככה לימים הקרובים לקראת פסח, והעולם נמצא באיזשהו אילפון. תחושה של... סגירות מוחלטת, החליטו על סגר, ואז עולה רעיון אצל כמה שלוחים. אני שליח מתוך חבורה של 30, מעל 30 סניפים ברחבי הארץ, באקדמיה, בקמפוסים, ובמשך השנה אנחנו עושים המון המון פעילויות, מוזיקה, פעילויות חברתיות, העמקה, לימוד, מסורת ישראל, ואפילו דברים ששייכים לחיבור בין בעלי צרכים מיוחדים ואנשים מיוחדים לבין הסטודנטים. אתם יכולים לראות עכשיו כרגע על המסכים, וגם המוזיקה היא מאוד מאוד חזקה. זאת אומרת, אתם לוקחים בעצם את הסטודנטים ומחברים אותם... יחד עם אגודת הסטודנטים. לעשייה חברתית. נכון. עבור ילדים עם צרכים מיוחדים. במקרה שלנו זה מקום שנקרא בית פינגר כאן בירושלים, מקום מאוד מאוד גדול לבעלי צרכים מיוחדים. מקום מדהים שמייצר אינטראקציה של הדיירים, גם בתחום המוזיקה וגם בתחום הציור ובתחום המון המון תחומים, וזה מקום גינון, ופשוט מקום, אני קורא לזה נונה פארק ממש. הכל מונגש והכל מאוד יפה, ואנחנו עשינו איתם שיתוף פעולה במשך הטרום קורונה, נקרא לזה. ונחזור באמת לערב פסח, אנחנו מגלים שה... מעונות מפוצצים בסטודנטים. היינו בטוחים שכולם הלכו לבתים, אבל מסתבר שכל אחד והסיבות שלו, היו כאלה שלא רצו להדביק את ההורים, היו כאלה שהם סטודנטים בודדים, היו כל אחד והסיבות שלו, המעונות היו מלאים. ואני חושב שבכלל כל תחום החסד קיבל גוון אחר מהקורונה. זה לא רק זה שבן אדם חסר לו או שאין לו כסף. השוק והתדמה שאנשים... פתאום הקורונה נכנסה להם לחיים, פשוט גרם לאנשים אפילו לא לקחת מחוות להכין אוכל.
הכל היה כזה מבולבל, אבל כולנו זוכרים. בתקופה הזו של, של, של הסגר ושל הבידוד, בעצם אי אפשר היה לקיים אינטראקציה בין אנשים. כלומר, איך בעצם אתה מקשר בין אותם סטודנטים לאותם ילדים צרכים מיוחדים, שהם אמורים להיות כל אחד במקום אחר. אז באמת עם הבעלי צרכים מיוחדים אנחנו עשינו על זה אולד. זה היה הכל בצורה מקוונת. אבל כאן אני נכנס לתחום אחר, תחום שלא דובר פה כרגע. תחום האוכל. אנחנו אמונים על מה שהבעל שם טוב טבע בעולם החסידי, שאדם יכול להגיע לעולם הזה 70-80 שנה בשביל לעשות טובה ליהודי בגשמיות ובפרט ברוחניות. אז בגשמיות הוא הקדים ואמר, פשוט אוכל. וגילנו פשוט המון סטודנטים שאין להם פשוט את המסוגלות להכין אוכל, לתפקד במצב הזה. הכל היה מבולבל, גם מצד הנהלת האוניברסיטה. והחלטנו להרים את הכפפה. אפשר לומר שחב"ד בקמפוס והסניפים של חב"ד לנוער, דובר על מעל 60 סניפים בכל רחבי הארץ, והנהלת חב"ד בקמפוס הרימו את הכפפה בראשותו של הרב משה שילט, והרימו את זה למקום של מנות מוקפדות, מאוד איכותיות, והרצון היה זה לא לתת להם כאנשים שצריכים, כי כמו שאמרתי, אנשים לא היו צריכים את האוכל, הם יכולים להכין את האוכל, אבל זה האכפתיות, זה המשפחתיות, משפוחה מה שנקרא. ואז נוצר רעיון מדהים להכין אוכל לאנשים שזקוקים לזה, לבני גיל הזהב, לקשישים, למבודדים, לאנשים שסגורים בבתים, וגם לסטודנטים. וזה מה שקרה בערב פסח. פשוט הבאנו המון אוכל, הגענו לאוניברסיטה, כמובן על פי החוקים, הנחיות, הכל היה במרחקים והכל, ופשוט בתוך סרט נאי חנו אוכל לעברים ברחבי ירושלים, לאנשים שזקוקים לזה, והסטודנטים בעצמם חילקו. והמדהים היה שהסטודנטים כל כך היו מרוגשים מהאוכל הטרי והחם, אז הם החליטו שהם גם מוסיפים מעצמם, אז הם הכינו נגיד מאפים, מופנס או שוקולד צ'יפס, והקשישים כל כך שמחו, כי הם פשוט קיבלו גם את הערך מוסף, את הטעם הבית. ואת הטעם הבית. בהחלט. טוב, יפה מאוד, הרב דניאל כאלה. האמת שהיה לנו המון המון סיפורים, לא נוכל להלאות אתכם בהכל, אבל כמעט בכל בית שנכנסנו, גילינו שזה קצה קרחון. אנשים היו בודדים, לבד, הבתים היו מפולגנים, לפעמים אי אפשר לספר, אבל ממש... וזה שהסטודנטים מכינים עבורם... הסטודנטים מכינו עבורם וגם המשיכו את הקשר. אז זהו, זה בדיוק השאלה. הקשר נמשך עכשיו, עכשיו אנחנו כולם יכולים לצאת, כמובן הכל כן. בסדר, אבל יודעים שיש גם עדיין תקופה לא פשוטה. זה, הפרויקט הזה של האוכל זהו, עדיין זה, ממשיך. זה דבר שנמשך. Mm-hmm. למשל, הגענו לאיזה קשישה, ניצולת שואה גיל מופלג, ומסתבר שאין לה מי, אין לה מי לדבר. אז יש לנו כבר שני סטודנטיות שפשוט משוחחות איתה פעמיים בשבוע, mm-hmm. אפילו לימדו אותה איך... איך להשתמש בוואטסאפ, והיא כבר מתקשרת איתם בתמונות ובכל מיני דברים. הסטודנטים הרי טובים בתחום הטכנולוגי, וככה יש אינטראקציה גם שממשיכה הלאה. ממשיכה הלאה, ואני מקווה שלא נצטרך להזדקק לאינטראקציה כזאת טכנולוגית בתקופות כמו קורונה, אלא רק לדברים טובים, אבל בהחלט יוזמה חשובה, ברוכה. זו יוזמה שהתחילה מהשטח, ואחרי זה חב"ד בקמפוס מינפה את זה ברמה כלל ארצית, במעל 60 סניפים. מדובר על משהו באמת חסר תקדים. רב דניאל כלב, תודה. שמחה. ואנחנו בכל שבוע מבקשים לדבר על הנעשה בקהילות היהודיות בחוץ לארץ. אנחנו הפעם רוצים לפנות לאוריה לזר. שלום לך. שלום וברכה. אתה שליח בני עקיבא וגם הסוכנות היהודית במילאנו. התאחדות הציונית העולמית ומשרד החינוך. ואנחנו נשמח לשמוע מה קורה אצלכם. אנחנו יודעים שמילאנו, איטליה בכלל, סבלה לא מעט ממגפת הקורונה. איך יוצאים מזה אצלכם? נכון, סבלו בצורה מאוד מאוד קשה. גם היו הראשונים בעצם מחוץ לסין לחטוף את המשבר הזה בצורה מאוד מאוד קשה. אני יכול לספר לכם שבמילאנו החזרה לשגרה היא מאוד מאוד איטית. אמנם כבר בתחילת מאי התחילו שם לפתוח את הסגר,
אבל רוב האנשים שאנחנו דיברנו איתם, גם המבוגרים, גם הצעירים, אמרו פשוט שבשבועיים הראשונים עדיין חששו לצאת. בשבוע וחצי האחרונים זה כבר נשמע קצת יותר טוב, הביטחון לאט לאט חוזר, עוד ועוד עסקים נפתחים, בתי הכנסת נפתחו בשבת האחרונה, אבל גם הכל תחת ריחוק והגבלה של מספר אנשים, ועדיין מאוד מאוד מוסס. ואתם כשליחים, שליחי הציבור, השליחים של בני עקיבא, הסוכנות היהודית, יוצאים לשם וגם נוקטים ביוזמות, יוזמות של חסד, שמענו על חלוקת מצרכים. מה, מצב עד כדי כך לא קל שאנשים נזקקים ממש למצרכים הביתה? אז לצערנו כן. בחדשות בוודאי כולם שמעו על מספר הנדבקים העצום ומספר המתים המחריד. אבל צריך להבין שמסתתרת כאן גם מצוקה כלכלית שהולכת ומחריפה. בכל איטליה ובפרט בקהילות היהודיות שרובם, רוב הקהילות היהודיות באיטליה לא, כמעט ולא הכירו את המצוקה הכלכלית. ובעקבות המשבר הזה שמתמשך, סגר של קרוב לשלושה חודשים, הרבה מהיהודים בקהילות הם בעלי עסקים קטנים, עצמאים, ובהם בעצם פוגע המשבר בצורה החריפה ביותר. הממשלה האיטלקית הבטיחה סיוע בשלל אמצעים, אבל בינתיים ממה שאנחנו מבינים לא שום דבר כן, ומה זה נושא? כן, הקמפיין שלכם. אנחנו מדברים פה על קמפיין שהוא קמפיין ישראלי. בעצם אנחנו, השליחים במילאנו והשליחים ברומא של בני עקיבא ותנועות ציוניות נוספות, כמו השומר הצעיר, קרן היסוד, קרן קיימת לישראל, וגם שליחי עבר. בעצם התאגדנו יחד, ובשיח משותף עם נציגי הקהילות היהודיות, אם זה נשיאי הקהילה, אם זה ארגון הגג של הקהילות היהודיות באיטליה, אוצ'י, בעצם ניסינו להבין את המצוקה ושאלנו אותם מה הצורך. באמת שמענו על מאות משפחות שבחודשים האחרונים פונים אל הקהילות ומבקשים עזרה. עזרה במזון, עזרה בתשלום חשבונות, הדברים הכי בסיסיים. אנחנו יודעים שבימים כתיקונם, יהודי איטליה היו עוזרים ותורמים הרבה ליהודים כאן בארץ הקודש, אבל אנחנו שומעים עכשיו על יוזמה הפוכה, שאתם בעצם מבקשים כספים מיהודי ארץ ישראל כדי לתרום לקהילות היהודיות במילאנו. נכון, אז מתוך באמת החיבור הישיר והפשוט שיש לחבורה שתיארתי עם יהודי איטליה, והקשר החזק מאוד, אנחנו בעצם החלטנו לפתוח בקמפיין של גיוס סולידריות וכסף למען יהודי איטליה, כשבעצם פנינו לציבור בישראל, וביקשנו, אמרנו, בואו, תפתחו את הלב, תפתחו את היד, יש אחים של מעבר לים שסתכלים לנו, ולשמחתנו, מעל 3,000 ישראלים נענו ותרמו ביד יפה. נתקלתי גם בשאלות מדי פעם של, בסגנון של עניי עירך קודמים, גם פה בארץ יש קושי עכשיו, הרבה אנשים שמצאים במצוקה, זה נכון, אבל כמו שאתה באמת תיארת, לאורך כל השנים, מאז שקמה מדינת ישראל, יהודי איטליה תמיד היו שם בשבילנו, אם זה בעלייה, אם זה בגיוס של הרבה הרבה תרומות, אני יכול לספר שרק בעשור האחרון, יהודי איטליה תרמו מעל 30 מיליון אירו, למוסדות בישראל, לבתי חולים, לכפרי נוער, למיגון של עוטף עזה, ואנחנו מדברים על כך שהעשור האחרון באיטליה היה עשור כלכלי לא פשוט, מאז המשבר ב-2008, ובכל זאת, כשפנו ליהודי איטליה וביקשו מהם לתרום לישראל, הם אף פעם לא השתמשו באמירה של עניי עירך קודמים, כי הם תמיד ראו את ארץ ישראל, את מדינת ישראל, כחלק שלהם, כעיר שלהם. וככה היום אנחנו רוצים שוב ביחד איתם לבוא ולראות להם שאנחנו נמצאים כאן גם למענם בשעה הקשה הזאת שלהם. בהחלט, וזה הזמן שבו בעצם יהודי ארץ ישראל יכולים להחזיר גם ליהודי איטליה בתרומות האלה, אבל לסיום אי אפשר שלא לדבר על נושא העלייה, האם יש דיבורים על הנושא הזה? אנחנו שומעים שם גם שהשלטונות לא עוזרים כל כך לתושבים, לא נותנים סיוע כספי, כלכלי, אז זה אולי הזמן להחליט ולעלות לישראל. כן, דיבורים ומחשבות על עלייה יש תמיד בקרב יהודי איטליה.
וכן, אנחנו בהחלט צופים שעכשיו תהיה התגברות של, של העניין הזה. זה משהו שלא רואים אותו בטווח המיידי, זה עניין של חודשים או שנה, שנתיים, עד שנראה באמת את התוצאות של זה. אבל כמובן שאנחנו נמצאים שם גם בשביל להראות את הכיוון לארץ ישראל. בהחלט. אוריאל עזר, שליח בני עקיבא, הסוכנות היהודית, ההסתדרות הציונית בקהילות היהודיות באיטליה, במילאנו, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, ובשורות טובות לכל עם ישראל. תודה רבה. ואנחנו עכשיו רוצים לומר שלום לרחל ליכט, שלום לך. שבוע טוב. אז את החלטת גם להתנדב. אפשר לומר שאת לא צעירה את המתנדבים, נכון? כנראה. בסקן המתנדבית, סקנית. אבל בעצם את שומעת על יוזמה של אפשרות להתנדב בקהילה, ואת מבקשת, פונה למי את פונה בעצם? אז זהו, אז אני ככה בתחילת השנה, עוד לפני הקורונה, אני קשורה למנהל הקהילתי של מנהל מיתרים, שמאגד כמה שכונות, בעיקר גבעת שאול וקריית משה, ועוד שכונות מסביב, עד גם רמת מוצא גם כן. ואני הצטרפתי בתחילת השנה לקורס שנקרא קורס פעילים בקהילה שהמנהל ארגן, עיריית ירושלים, והרגשתי את עצמי בסדר, פעילה, הגיעה תקופת הקורונה, הקורס הזה הוא בפסק זמן, ופניתי, פרסמו במייל השכונתי, בוואטסאפ השכונתי, יש ככה כמה כלים, פרסמו שמי שרוצה להתנדב, פניתי לעובדת הקהילתית שיש לי קשר איתה, והיא אמרה לי, מה, בגיל שלך? לא, את יושבת בבית, את לא, את בסיכון. קבוצת סיכון. קבוצת סיכון, טוב, נתתי לה שבוע שקט, ואחרי שבוע... צריך לומר שאת גם מתנהלת עם הליכון, כלומר, את צריכה לאט לאט ללכת. כן, רואים. ו... תכף... אבל לא ויתרת. אתייחס לזה. אחרי שבוע פניתי אליה ו... אמרתי לה, טוב, אני להסתובב, לא יכולה להסתובב בין הבתים, אני יכולה או ליצור קשר טלפוני, או להיות נהגת. כישורי הנהגות שלי הם טובים, אני המון שנים כבר נהגת. הרבה שנים. אז ככה לחצתי, ולמחרת קיבלתי הודעה שאני יכולה להצטרף לחלוקה. עכשיו, בואי עוד חצי שעה. ועסקתי בחלוקת המזון, כשאליי תמיד הצטרפה בת שירות לאומי, או מתנדבת בת אולפנה. ואנחנו חילקנו, לא הייתי יחידה, זה חלוקה מאוד רחבה. כלומר, בעצם את עולה לרכב, מתיישבת בכיסא הנהג, מגיעה למוקד החלוקה. ומסיעה את המתנדבים למקומות חלוקה של מזון. כן, ואני מסיעה, ובכל מקום עוצרים, כתובות וטלפונים לאנשים, הנה מביאים לכם תקשורת עם האנשים שמביאים את המזון. וקודם כל, הנושא הזה של חלוקת המזון, כמו שדניאל... הרב דניאל, אתה היית לוקח אותה להיות מתנדבת אצלך בארגון? חלק מהקשישים זה היה משכונה, איפה שהיא עשתה את זה. כן, כן. ההבדל הוא שאתם הייתם עוזרים להם, פה היא עוזרת ל... מדהים. לא, אני בעד לעזור ולעזר. אני גם נעזרת. לא יומן. וזה בסדר. כן. הנה, פה, להגיע לכאן, עזרתי. וזה בסדר, וכך צריך להיות. וזהו, אז עסקנו בחלוקה הזאת, שלוש פעמים בשבוע, זה התחיל עם שלוש פעמים בשבוע, זה עבר לפעמיים, ועד שזה הסתיים. את יכולה להגיד בסדר גודל כמה מנות הצלחת לחלק בתקופה הזו? היו עוד מכוניות וחילקו את זה לפי אזורים. מה שהרווחתי זה פעם ראשונה לצאת מחוץ לירושלים לרמת מוצא, כי רמת מוצא שייכת למנהל. בגזרה שלך. בגזרה שלי, נתנו לי את הגזרה הזאת. ואז כל בת שירות שבא איתי, כל כך נהנתה מהטיול הזה, גם אני כמובן. באותו חזרתי ולקחתי את בעלי לטיול הזה, כי זה היה לצאת לטבע, לצאת... לא יצאנו, כאילו לא יצאנו. ואני חושבת שגם החלק החשוב זה אחרי זה, קיבלנו רשימות ויצרנו קשר עם אנשים, עם הציבור המבוגר, ו... באמת, היו שיחות מאוד מאוד חשובות, וכל
כל מיני מצבים. הרגשת שאת מעודדת את האנשים שהגעת? כן, הרגשתי קודם כל, הרגשתי טוב עם עצמי. זה, איך הוא אומר, קיבלתי יותר מאשר נתתי. יפה. אבל כן, כן. אני רק דיברת על העניין הזה של ההתנהלות. כן. אז אני פגועת... וירוס... נגיף הפוליו. נגיף, פגועת נגיף הפוליו. בשנת 48, בזמן מלחמת השחרור, כשירושלים הייתה נצורה, אני ילידת ירושלים, גדלתי בירושלים, ירושלים הייתה נצורה, וחטפתי את הנגיף הזה. אמרו שזה כנראה מהמים של הבורות. אנחנו קיבלנו מים מהבורות. לא, צינורות המים לירושלים פוצצו על ידי ערבים, וזה היה בתקופת המצור על ירושלים, 48, בתוך מלחמת השחרור. ואני פשוט כל הזמן, אני אומרת, אסירת תודה, קודם כל, כמובן, לקדוש ברוך הוא, וברוך השם שיש לנו מדינה, כי זאת הייתה תקופה אחרת, לא היה אל מי לדבר. אני... היו אז ילדים פגועים שפשוט שמו אותם בבתי חולים, ולא היה מי שהתייחס אליהם, זה במקרה הטוב. זה במקרה, כן. ועכשיו את רואה את הערבות ההדדית, ואת בעצמך, כמי שנפגעה בשנות הראשונות לחייה... לאורך כל החיים השתדלתי ככה להיות... עוזרת חזרה לאנשים. השתדלתי, כן. אתה יודע, אבן הבוחן של כל בן אדם שמשפיע, או מנהיג, או הסטודנטים במקרה שלנו, שאנחנו רוצים שהם ישפיעו, זה לראות שכשצריך, הם יהיו שם, נכון. בשביל אנשים אחרים. בעל, חבר, כל דבר. זה דבר מאוד מאוד חשוב לראות. זה מתבטא בהרבה דברים, גם ביצירות שאנשים הביאו אליכם, וגם ביצירות האישיות, באופן שבו אנשים... כל מפגש אנשי הוא יצירה. כן, בדיוק. אני בכל אופן מנסה להדגיש שמותר לעזר, מותר לעזר, וצריך להרגיש נוח גם אם לעזר. ואז אתה גם מרגיש נוח גם לעזור, וזה בסדר. יפה מאוד. רחל ליכט, באמת שימחת אותנו מאוד לדעת שיש חומרים, אנשים שיש להם לב כל כך חם ולב כל כך חזק, שיכולים לצאת גם בתקופה כזו החוצה ולהביא אור, גם אם זה לא קל להם. זה בעידוד המשפחה, כמובן. בהחלט. תודה רבה. תודה. ואנחנו לקראת סיום רוצים לחזור לניגונים ולמנגנים, לניגונים של שמחה, הפרויקט שלכם, עם עוד קצת טעימה קלה, ובתקווה שתוכלו לחזור חזרה לשמח אנשים כבר בקרוב. לא רק דרך הזום, אלא ממש כמו שאתם עושים תמיד. פנים מול פנים. בית חולים הדסה, הדסה עין כרם. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. ירושלים גילובה כל אוהביה, כל אוהביה, שישו את ירושלים גילובה כל אוהביה. שישתייך עיר דוד נפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה, על חומתייך עיר דוד נפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. איי לה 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 לה
של יין להבדלה. אם תיתנו לי כוס של יין להבדלה, אם תיתנו לי כוס של יין להבדלה. תודה ליאיר כהן וחני ג'ייקובס, המנגנים של שמחה, תודה רבה. אני אגיד משהו, שאנחנו מגיעים לנגנים, שואלים אותם, לחולים, אומרים, תגידו, איך אתם מסתדרים כל כך יפה ביחד, מה, איך אתם ככה, סינרגיה וזה? חושבים שאתם עושים הרבה חזרות. כן, זה כאילו, מקצועיים אתם. אבל המקצועיות הכי טובה זה כשעושים את הדברים מהלב. מהלב, מהלב. בהחלט. תודה, תודה לך גם יוסי וורצ'רינסקי. תודה לכם, תודה לך רחל ליך, תודה לך חלי מושקוביץ, תודה רב דניאל כלב, על הרבה, תמשיכו להביא הרבה אור ושמחה, גם בתקופות טובות ורגועות. רק טובות. ואנחנו רק נספר לכם ש... הרי לטוב אין גבול. אנחנו מאמינים בטוב. זה בהחלט, ואתם עושים את זה גם, אז זה בכלל טוב. ואנחנו רק נספר לכם הצופים שערוץ 20 גם בפרויקט מיוחד, שנקרא אל תשליחני, פרויקט מיוחד לטובת האוכלוסייה, המבוגרת, אנחנו יודעים שזה קורה לא מעט, שנשכחים אנשים מבוגרים, גם ימים ארוכים בביתם, תעקבו אחרי הפרסומים, אנחנו גם חלק מהמאמץ הזה של ההתנדבות, והרצון לחבר אותנו אל הקהילה, ובפרט לאותם אנשים הוותיקים שנמצאים עמנו. תודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו, ואנחנו נחזור אליכם גם בשבוע הבא עם עוד מגזין של העולם היהודי. שבוע טוב ומבורך.